הוכחתי, את עדיין לא יודעת. שקט! חכי עוד רגע. וואו! גיבור! חשבתי שאני יכול להיות גיבור ולהציב לחיות ימים עד לא תהי כאן. הומו. עברו כמה ימים ליד ההומו. אתה הומו. נכון, אתה, יפה. היו והם לא קרירים והמיטה ריקה. היו להם. מה אתם רוצים? מה אתם רוצים? פוקים. אנו באנו למלחמות, רוצה שרק תהיי